אום בלעדה. למה להחזיק מעמד? למה לעשות להם חיים קלים? למה לא לתת לזעקה המתדבקת על שינייך להשתלג החוצה? מה כבודך עכשיו? מי הם בשבילך לעזאזל? הרי הם יכולים גם בלעדיו, הם לא ירגישו כלום בעוד שבוע. רק את פתאום כמו מכנסיו המושלכים על הספה, רק את פתאום בועה גדולה של בכי מאופק, קרונך כואב כל כך, אז למה לא לבכות? תגידי למה. הרי אהבת אותו עם רינה, איך תוכלי מחדש? איך תוכלי? ובקרבך כבד בחייך שלא הוא רק פתאום בלעדיו. לקום, להתרחץ, להסתרק, להתמסר, בלי עיניו, בלי קולו, בלי ידיו, בלי צחוקו. איך אפשר? איך אפשר? רק לבכות אישה עד תום כל הדמעות, רק לפרוע לכאב את כל החור, עד כלות כל הכוחות, עד היותך בועה גדולה של ריקנות. אולי תוכלי אז מחדש, אולי תוכלי. לבכות אישה, לבכות, כי את הרי פתאום בלעדה.